חז"ל קובעים שתקיעת שופר היא חוכמה ואינה מלאכה. כפי שהגמרא אומרת בשבס, כפי ז' עומד בייס, כפי ל' א' עומד בייס, ובראש השונה חופטס עומד בייס, יוצו תקיעי שופר ורדיע ספס, שהיא חוכמה ואינו מלאכה. מהי החוכמה שלמעשה תמון בתקיעת השופר? כדי להבין את החוכמה, חייבים להבין כיצד נוצר קול. כיצד נוצר קול בשופר. הדוגמה הפשוטה לכך זה הבלון, הבלון הפשוט למעשה שכולנו מכירים. דיינו, הבלון הזה, מנפחים אותו, ממלאים אותו עם אוויר. אנחנו רוצים להפיק קול. אוויר לא מביא קול, כפי שנראה. הוא לא נוצר שום קול. איך נוצר הקול? על ידי שממלאים את הבלון. עכשיו, כדי להפיק קול מהבלון, אנחנו למעשה מותחים את שפת הבלון בצורה כזאת, ואז למעשה נוצר קול. הקול הזה הוא למעשה נוצר משילוב של שני דברים. מהאוויר שיש בבלון, ומהשפה של הבלון שאנחנו מותחים אותו, ואז למעשה נוצר קול. אותו דבר מדויק עובד למעשה התקיעה של השופר. השופר למעשה בנוי מהאוויר ומהשפתיים. אז למעשה נוצר קול למעשה בשופר. כדי לתקוע בצורה רגועה, טובה ומעודרת גם את התקיעה המאה בצורה ברורה וחדה ובלי להתאמץ, אז צריך לדעת שלושה יסודות, שלושה כללים בתקיעת שופר. דיינו, הכלל הראשון, היסוד הראשון, זה האוויר, זה הנשיפה. להוציא את האוויר בצורה נכונה. כיצד מוציאים האוויר בצורה נכונה הוא להוציא את האוויר מהריאות, מהשרפת, בצורה שלמעשה בצורה רגועה. איך עושים את זה? על ידי שנושפים, ממלאים את הריאות, את השרפת, עם אוויר. בצורה כזאת פעמיים. נושמים פנימה. ואז, אחרי שנושמים פעמיים פנימה, אז מוציאים את האוויר בצורה רגועה. ואני אדגים. זו פעולה שלמעשה הפעולה הזאת של הכנסת האוויר פעמיים לתוך הריאות והוצאת האוויר בצורה מבוקרת ורגועה היא למעשה פעולה יסודית כדי לתקוע בצורה נכונה. האוויר לא נגמר, יש מספיק אוויר, אין לחץ כדי לגמור, אוי ואבוי, עוד מעט האוויר נגמר, ובצורה כזאת יש מספיק אוויר לבעל התוקע. עוד פעולה, פעולה יסודית, פעולה יסוד שני וחשוב מאוד בתקיעת שופר, זה השפתיים. היות ויצירת הקול הוא נעשה על ידי השפתיים. שרי, אם ניקח את השופר וננשוב בו אוויר, לא נוצר קול. הנשיפה הייתה בתוך השופר ולא נוצר קול קול. מה יוצר הקול? הקול נוצר על ידי חיכוך של השפתיים. השפתיים יש להם שני פעולות. פעולה אחת, נועלים את השופר שלא יברח אוויר מהצדדים, בצורה כזאת. דבר שני, הרפרוף של השפתיים יוצר את הקול. זאת אומרת, הרפרוף של השפתיים, רק מה עושה השופר? השופר מקביה ומעצים את הקול של הרפרוף בצורה נכונה. ולכן, השפתיים יש להם שני פעולות מאוד מאוד מרכזיות בתקיעת השופר. והשפתיים הם שריר כמו כל שריר.
כל השנה כולה, אנחנו לא משתמשים כמעט עם השפתיים, לצורה כזאת, רק בראש השנה. ולכן, כשהשפתיים הם שפתיים חזקות על ידי, שתוקים כל יום 100 תקיעות, מחזקים את שריר השפתיים, בצורה שגם מי שתוקע נכון, שלא יגיע לכל ה-30 או 40 או 50, ופתאום, אבל תוקע במוסף, לא מצליח לתקוע. למה הוא לא מצליח לתקוע? היו תקע נפלא עד עכשיו, שהשפתיים למעשה חלשות, והן לא נסגרות. כשהן לא נסגרות, האוויר בורח, ובנוסף, הפקת הקול שנעשית על ידי שפתיים, לא עובדות כמו שצריך. ולכן, התרגול של לתקוע 100 תקיעות במשך כל חודש אלול, מדי יום ביומו, הוא דבר מאוד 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 יסודי. הוצאת הקול על ידי השפתיים הוא לא בצורה של זה הוצאת האוויר. בצורה כזאת היא הוצאת האוויר. אין לזה שום משמעות. אלא עדי רפרוף. הדבר, הפעולה הזאת היא למעשה מפיקה את הקול יחד עם האוויר בצורה נכונה. דבר שלישי ודבר חשוב מאוד. כפי שראינו שהוצאת האוויר הוא דבר יסודי, השפתיים הוא יסודי לתקיעת השופר, השילוב של האוויר מהשפתיים, פה צריך לשים לב דבר שלישי. לא כל השפות יש כאלו שהשפה למטה רחבה ולמעלה היא צרה. יש כאלו ששני השפתיים צרות, יש כאלו ששני השפתיים רחבות, יש כאלו שהשפתיים הם בגלגלים, יש כאלו שהן ישרות, יש כאלו שהשפתיים בולטות, יש כאלו שהשפתיים נכנסות פנימה, יש פה גדול, יש פה קטן. ולכן, התאמת השופר חייבת להיות לפה של השפתיים של התוקע. יכול להיות שופר נפלא ונהדר, תוקים בו בצורה לא רגילה. ייקח אותו מישהו אחר ולא יצליח לתקוע. הסיבה הוא לא בגלל שהוא לא ידע לתקוע, הוא תוקע מצוין. השופר לא מתאים לו. כפי שבגד, חליפה, כובע, חייב להתאים לאדם, כפי ששידוך צריך להתאים, כך אותו דבר השופר צריך, הפה של השופר חייב להתאים לפה שהבל תוקע. ולכן, כדי לתקוע נכון, צריך פשוט ללכת וביישוב הדת, להקדיש זמן, ולעבור על עוד שופר ועוד שופר כדי למצוא את השופר שמתאים לפה. היות, וכשנתבונן גם בשופרות, יש עשרות סוגים של פיות של שופר, מלבד הפיות השפתיים. כפי שנראה פה, רואים למעשה את השפה של השופר, את הפה של השופר שהיא בצורה אליפסה, היא קצת עולה בצורה מסוימת. השופר הזה הוא למעשה גם בצורת אליפסה, אבל גם בצורה אחרת למעשה לגמרי, שהיא למעשה לא לגמרי, אלא היא קצת קטנה יותר, היא לא עולה. ויש לנו שופרות בכלל שהן למעשה בצורה עגולה, עגול. יש לנו שופרות שהפעולה של השופר היא בצורה כזאת, היא למעשה היא ארוכה, צרה, ואין דומה. פה לפה, שפתיים לשפתיים, ושופר לפה. ולכן, ההיצעה הפשוטה לכך הוא פשוט לעבור ממקום למקום, ועדיף ללכת ליצרני השופרות, ששם יש המון שופרות, ויש להם יותר אפשרות להתאמה, ופשוט להתאים שופר לפה של בעל התוקע. הרבה פעמים, שופר פשוט, שהוא זול, לאדם הוא תוקע באופן נפלא, שופר יקר למישהו אחר לא למעשה יתקע. עד כאן הם שלושה יסודות לתקיעת שופר. הדבר ראשון, לנשום מתוך השרף ומתוך הריאות ולהוציא את האוויר בצורה רגועה. הדבר שני, השפתיים שהם דברים יסודיים. היא מפיקה את הכל והיא נועלת שלא יברח האוויר. ודבר שלישי, פשוט להתאים שופר לפה של הבעל תוקע. לא, בעל תוקע הטוב ביותר לא יכול לתקוע בכל שופר, רק בשופר שמתאים לו. אימון ותרגול, לתרגל שלמעשה השופר
להחזיק את השופר נכון. דיינו, כשלוקחים את השופר, צריך לשים לב להחזיק אותו עם שני ידיים. להחזיק אותו למעשה ביד ימין בצורה רגועה, לא בצורה מולחצת, לתפוס ככה את השופר, כאילו שיש איזשהו אויב שצריך משהו שלא יברח, אלא לתפוס את השופר בצורה רגועה בצד ימין, את המשקל של השופר. ודבר שני, עם שני אצבעות, למעלה ואצבע אחד למטה, ובצורה רגועה להניח את השופר על השפתיים. עכשיו, להניח את השופר על השפתיים הוא דבר שהוא מטה. למה? שלא כל השפתיים שוות. להכניס לפה זה ברור שאסור. זה לא, זה רק ירוס את התקיעה ולא יוכלו לתקוע. אלא להניח את השופר, כל אחד ימצא את התנוחה לפי השפתיים שלו, להניח את השופר על חצי שפם או רבע שפם, בצורה שהוא רואה שהשפתיים נילאלות היטב על השופר, והאוויר לא בורח, ונוח לו לתקוע בצורה כזאת. זה דבר חשוב מאוד בנושא של החזקת השופר. החזקת השופר מקילה מאוד על תקיעות רגועות ונכונות. עוד דבר חשוב מאוד, כשבוחרים שופר, לשים לב שהשופר, כשלמעשה קותחים קונוס כדי לתקוע, הרבה פעמים הפייה צרה מדי. ואז מה שקורה, כשהפייה צרה מדי נהפכת כמו סכין, הבל תוקע נפצע, הוא לא ידע למה הוא נפצע. התשובה היא שאם הם 2 מילימטר ואין פה שיוף נכון, דיינו החליקו נכון את השופר, אז במצב כזה הוא עלול לפצוע את הפה של הבל תוקע. ואז מה שקורה עם 10 תקיעות, 20 תקיעות, 30 תקיעות, הלך נפלא מאוד, פתאום בתקיעה 40 השפתיים פצועות. ברגע שהשפתיים פצועות הוא לא יכול לנעול את השפתיים, הוא לא יכול להפיק את הקול, ולכן צריך לשים לב שיש פה ליטוש מאותו בשופר, ולמעשה הוא לא צר מדי כדי שיוכלו לתקוע ולא להיפצע. השאלה, מדוע נכשלים בתקיעות? ישנם בעלי תוקעים שתוקעים בחודש שלו ל-100 תקיעות לפי כל הכללים, והם תוקעים בצורה נפלאה, קולות ברורים, קולות חדים, קולות נפלאים. מגיע ראש השונה בתקיע השויפר, הסיפור נתקע, לא הולך, לא מצליח. הסיבה היא דבר שנקרא לחץ. לחץ זה לא רק דבר נפשי ודבר נורמלי, שעומדים בתקיע השויפר בחילה ברודה, באימס הדין, עיני הכל, מכל הכיוונים, מכל הצדדים, חרדים לשמוע את כל השופר, והבל תוקע שעומד בבימה, הוא רואה איך שהעיניים נשואות אליו, האוזניים קרויות אליו. מטבע הדברים, ואדם נורמלי, הוא נלחץ. מה שקורה הוא, הלחץ גורם לפעולות, לא רק לחץ נפשי, הוא גורם לכמה פעולות פיזיות. פעולה פיזית ראשונה הוא גורם שהשפתיים מתייבשות. כל אחד ישים לב, כשהוא בלחץ, השפתיים מתייבשות. ואז, הפעולה של השפתיים שצריך להפיק את הכל, ונילולת על שופר שלא יברח האוויר, היא פשוט לא עובדת. דבר שני, תופעה פיזית דבר פשוטה שדם בלחץ, הלחץ דם והדופק עולה. הנשימות נהיות קצרות ותקופות. אין לו אוויר. דבר שלישי שקורה, שהבל תוקע נכנס ללחץ, הנשימות קצרות, הנשימות תקופות, נוצר דבר שלישי, שפשוט הבל תוקע מרוב לחץ, רואה שלא הולך לו, הוא מכניס, דוחף את השופר לתוך הפה. לכיוון השיניים, ואז סיסו ושמחו, כל תקיעה זה אצלו רח משומיים גדולים כדי שיתקע. הפתרון לזה הוא פתרון שהוא למעשה פשוט. יש כמה דברים שכל דבר הוא... הפתרון הפשוט הוא שגם הוכח מחקרית ורפואית. התופעה של לחץ הוא נקרא למעשה בשפה הרפואית חוק סטרלינג. הטבע הוא כשאדם נלחץ, השרירים מתכווצים, הפה מתייבש, הדופק עולה, הלחץ דם עולה,
האוויר שצריך לתקיעת השופר, לא ניתן להוציא אותו, הוא בקושי נושם. השפתיים, שהם דבר חיוני, מתייבשות. הוא לא נועל את השופר, דוחפים את השופר, ואז מה שקורה, הלחץ עוד יותר, ונכנסים למין לחץ שגורר לחץ, ורק נהיה גרוע. העיצה הפשוטה הרפואית, שהוכח מחקרית, כי הדבר הטוב ביותר לשחרור לחץ, הוא נשימות עמוקות. דיינו, להוריד את השופר. ברגע שמורידים את השופר, ופשוט לנשום בצורה עמוקה. הסיגריה, שכאלו שאומרים שאנחנו לחוצים, הולכים לעשן סיגריה, להירגע, מחקרים הוכיחו שלא הסיגריה מרגיע. לא הניקוטין הוא הגורם המרגיע החזק. יכול להיות שהוא קצת מקל. הגורם המרגיע ביותר בסיגריה ובנרגילה וכל הנושא של האישון, זה הנשימות העמוקות שאדם נושם ומוציא את האוויר. זה פעולה מרגיעה, זה שאפשר, פעולה פשוטה שכל אחד יכול לנסות אותה. כשהוא לחוץ, כמה זה מרגיע. הוכח מחקרית, כשאדם נושם נשימות עמוקות, השרירים המקובצים נפתחים, יש הפרשה של חומר בדם שהוא משחרר את הגוף בנשימות עמוקות. ולכן, לעצור, עדיף לעצור רגע, ופשוט לעשות כל מיני פעולות, לשחרר, לשים יד על השפתיים, לנשום עמוק, פעמיים, שלוש, ארבע, וזה דבר שהוא הוכח כמרגיע מאוד. דבר שני, שהוא מרגיע, הוא התקיעות של החודש אלול במאה התקיעות, לייצר איזשהו דמיון של מעמד של תקיע שויפר. והוא מתגבר על הלחץ שהוא רואה בדמיון. זה פשוט, כשאדם 30 יום לפני ראש השונה, כל יום מדמיין ומתרגל את המעמד, הלחץ, החרד הסדין שקורה, מצב כזה, יש לו יכולת יותר קלה להשליט את המוח על הלב ולהתגבר על הלחץ. דבר שלישי, שלמעשה והחשוב ביותר הוא לדעת שכשבוי רואי לום, איך עוד יוחד עם איחוד שם אותי כבל תוקע, ואני יודע לתקוע, ואני יכול לתקוע, ומצב כזה הוא למעשה גורם פשוט לחזק את האנליזה של ימין וביטוחן, ולא להתייחס לכל האנשים, מה הם יגידו, מה הם יחשבו, כן מסתכלים, פשוט להתמקד במצווה של רחמון ומרתוקי. הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע בשופר, ולכן אני עומד פה במרכז הבימה, ותוקע לאסוס נחסריח לאברס בור שמוי, ואני תוקע לשם שומי, ואם הקדוש ברוך הוא שם אותי, אני יודע לתקוע, ואני יכול לתקוע, וכל חודש אלו תקעתי כמו שצריך, וזה דבר שמאוד מאוד מרגיע את הבל תוקע, למעשה כדי לתקוע כמו שצריך. דבר חשוב מאוד, שתוקים לפי כל הכללים ותוקים מצוין, ועלול להיות שבאמצע התקיעות פתאום השופר לא עובד, הכל נתקע. מסיבה מאוד פשוטה, שרוק נכנס לשופר. לכן היצא לכך לקנות, קוראים לזה מנקה מקטרות, ולראות את גודל של החור של השופר שמתאים, זה מנקה מקטרות, ופשוט בין סדר לסדר להכניס את המנקה מקטרות בתוך השופר בצורה כזאת, וזה משפר פלאים, או אפשר לעשות גם לקפל את המנקה מקטרות, היות והפיה הרחבה, מצב כזה לנקות את השופר, ואז הוא פשוט פלא פלאים. השופר נפתח, היות ופשוט כל הרוק שנכנס דרך של הבעל תוקע מנקים. ולכן כדאי בין כל סדר לסדר פשוט לדחוף לרגע אחד את הדבר הזה, את המנקה מקטרות, יש פה מין כזה דבר של הצמר, הוא סופג, ולמעשה הוא משפר מאוד, לא רק משפר, הוא פשוט הופך את התקיעות לנפלאות מאוד. עד כאן זה התקיעות באופן הפרקטי. כאן אנחנו ניכנס לתקיעת השופר כהלכה. ואני לא אכנס לפרטי פרטים, אלא לקטע ההלכתי הפרקטי בתקיעת שופר. ישנם שלושה קולות שאנחנו מוציאים בשופר.
קול ראשון זה הקול הפשוט, שזה התקיעה. זה קול התקיעה. יש עוד קול שנקרא שברים. יש קול שהוא הקול השלישי, זה קול התרועה. מה זה השני הקולות האלו, שברי ותרוע? תקיעה, הקול הוא ברור. מה זה הקול שנקרא שברי ותרוע? חזל, למעשה מדין תורה, מספיק לתקוע 9 תקיעות. תקיעה, תרוע, תקיעה. אז למה תוקעים 30 קולות? למה תוקעים 100 קולות? ה-30 קולות תוקעים מחמת הספק. איננו יודעים, חזל הסתפקו, מה זה תרועה שכתובה בתורה. האם תרועה זה הכוונה לשברים, 3 קולות, או לתרועה? לכן, מכוח הספק, רבבו הסתפק, לכן אנחנו תוקעים גם שברים וגם תרועה, היות ואיננו יודעים מה התרועה שהתורה התכוונה. אז למה תוקעים 100 קולות? 100 קולות זה כבר עניין. ה-70 הקולות הנוספים תוקעים כהיות אבודרה מביא ששרה אמנו. כשאברהם אבינו שם את יצחק על העקידה, זה היה ביום ראש השנה. והיא בכתה 100 בחיות. כדי לעורר את זכותה של שרה אמנו, תוקעים 100 תקיעות. יש עוד הסבר שטויסיס מביא בראש השונה, היות ואם סיסרו בכתה 100 בחיות. אבל מעיקר דינה, כדי לצאת ידי חובה למעד רדקי שופר, מספיק 30 תקיעות כדי לתקוע, לצאת כל השיטות. זה למעשה, אנחנו תוקעים בתקיעות דמיושב, בתקיעות דמיומד, אנחנו תוקעים תשרת 3 פעמים, שהרי אנחנו רוצים לתקוע 9 תקיעות. אז 3 פעמים תקיעה, תרועה תקיעה, 3 פעמים זה ברור. היות ואיננו יודעים מה התרועה, אם שברים או תרועה, אז אנחנו קודם תוקעים 3 פעמים שברים ותרועה. אחר כך תשעת, שוב פעם, אולי התרועה היא שברים, אז תוקעים שברים ותקיעה לפני זה ותקיעה אחרי זה. אולי התרועה היא בכלל תרועה, טו-טו-טו-טו-טו, כמו שאנחנו תוקעים, אז תוקעים תקיעה, תרועה, תקיעה. זה הסיבה שתוקעים 3 פעמים תקיעה. זאת אומרת תשרת, 3 פעמים תשת, 3 פעמים תרת. זה למעשה 30 קולות ויוצאים ידי חובה למעדרין. כדי לתקוע נכון את התשרת, לשים לב, כשהבעל תוקע מחזיק את השופר, אני עכשיו אתקע תשרת, וכדי לשים לב, לפני שאני תוקע את התשרת, אני תוקע 3 פעמים תשרת, אבל בין תשרת ראשון, שני לשלישי, אני עושה נשימה. את הנשימה אני לא מבצע דרך הפה, את הנשימה אני מבצע דרך האף. וכדאי להבחין כיצד אני עושה את הנשימה דרך האף. למה דרך האף ולא דרך הפה? א', ש3 פעמים תשרת, אין צורך להניח את השופר מהיד. אחרי שהבעל תוקע כבר שם את השופר בפה, הוא מצא את הכיוון הנכון, וזה תוקע מצוין, למה להוריד את השופר מהפה? אבל, היות והנשימה היא חשובה, אי אפשר לנשום, לכן, ברגע שתוקעים לפני התשרת בצורה נכונה, עם האוויר מתוך האף, אז לפני כל תשרת נותנים עוד נשימה אף, ואז יש מספיק אוויר כדי להוציא את התשרת בצורה נכונה, בצורה כמו שצריך. אני בסייעתא דשמיא מראה, את למעשה התקיעות.
למעשה, לא רק בין התשרת הראשון והשני השלישי, נשפתי, מילאתי את האוויר דרך האף, אלא בין התקיעו ולבין השבורים טריו, והתקיעו הבא גם כן מומלץ לתפוס עוד קצת נשימה קצרה, ואז להוציא את התקיעו למעשה כמו שצריך. חז"ל הסתפקו היות, מה זה השברים תרועה? על השברים תרועה הוא מכוח הספק. השאלה היא, האם השברים תרועה צריך לעשות בבת אחת, או השברים התרועה צריך לעשות הפסק כדי נשימה בין השברים לבין התרועה. מרן הבית יוסף בשולחן ערוך אומר, ירי שמיים יצא ידי שניהם. מה הכוונה לצאת ידי שניהם? אומר, למעשה, מרן השולחן ערוך, הוא פוסק בתקיעות דמיושב לתקוע בנשימה אחת, דיינו בצורה כזאת, הפסקה בין השברים לבין התרועה, אלא בנשימה אחת, ולא רק בנשימה אחת, אין אפילו הפסק בין השברים לתרועה, ובתקיעות דמיושב, הוא אומר למעשה לתת שתי נשימות. כאן יש מחלוקת הפוסקים, הרמו פוסק שתי נשימות בבית נשימות. יש מחלוקת הפוסקים, מה הכוונה שתי נשימות? האם שתי הנשימות הכוונה הוא לנשום, פשוט לתת נשימה עמוקה בין השברים לתרועה בצורה כזאת, דהיינו ממש נשימה, או לא, הכוונה הוא פחות מכדי נשימה, דהיינו גם בפחות מכדי נשימה יש שתי שיטות. האם פחות כדי נשימה ועכשיו אני אעשה רק שברים תרועה ונעשה בנשימה אחת? זה בנשימה אחת. או בצורה כזאת פחות מכדי נשימה. דיינו פחות מכדי נשימה זה רבע שנייה מן הפסקה, אבל לא לנשום בינתיים. בצורה כזאת. היינו מין הפסקה, מין מועטת של רבע שנייה בין השברים לבין התרועה. עכשיו נדבר על זמן בשניות של תקיעת השופר. כתוב, נפסק בהלכה, שהתקיעה צריכה להיות באורך הזמן של התרועה. היות ואיננו יודעים מה זה תרועה. האם תרועה זה שברים? כפי שאנחנו עושים שברים וכפי שעושים תרועה. לכן, התקיעה של התשרת צריכה להיות בגודל בזמן של השברים עם התרועה ביחד. מהו הזמן הנכון? הזמן הוא נכון הוא שהרי השברים זה כל שבר הוא חצי שנייה. בצורה כזאת. ביחד לשנייה וחצי. התרועה לא יותר משנייה, ולכן במצב כזה התקיעה צריכה להיות 2.5 שניות. דיינו התקיעה בגודל התרועה, בשיעור בתשרת של השברים עם התרועה גם יחד, שזה למעשה 2.5 שניות. אבל ראוי מאוד מאוד להחמיר ולתקוע לבין 3.5 ל-4 שניות, ואז אין שיעור לתקיעה למעלה, אבל יש שיעור תקיעה למטה. תקיעה קצרה היא תקיעה פסולה, תקיעה ארוכה היא רק מועילה. לא צריך יותר מדי ארוך, מספיק 4 שניות, 3.5-4 שניות, זה לא הרבה, מי שנושם נכון ותוקע נכון, ואז יוצאים ידי כל השיטות ולא נכנסים לידי ספקות. בשברים צריך לשים לב, לא להאריך, לא להאריך יותר מחצי שנייה.
למה? שאם נאריך בשברים, מה שעלול להתרחש, שהשברים יהפוך לתקיעה. ואם יגיע למצב שהשברים יגיע ל-2.5 שניות, הגענו לתקיעה. אז גם כן השברים פסולים. לכן צריך לשים לב שהשברים יהיו קצרים בצורה כזאת. לגבי התרועה, למעשה הוא באופן מהיר, בצורה עם הלשון מכניסים ומוציאים. הדרך הפרקטית לעשות את התרועה הוא לא לנסות בבת אחת לעשות תרועה ארוכה, לעשות פעם, פעמיים, שלוש עם הלשון, ולאט לאט להתרגל כיצד לעשות זה עם הלשון בצורה מהירה. עושים את התרועה בצורה כזאת. זה הדרך הנכון למעשה לתקוע את התשרת. בתשת ובתרת לא צריך את התקיעה לארבע שניות. מספיק שתי שניות. שהרי התקיעה צריכה להיות בגודל של התרועה. בתשת יש לנו שברים, שזה שנייה וחצי, שתי שניות. ואותו דבר בתרועה, התקיעה אין לנו גם שברים וגם תרועה. בתשרה צריך עדיף 2.5 ועדיף 3.5, 4 שניות. אבל אני חושב איצה טויבה להתרגל לזמן של 4 שניות, ואז אנחנו פותרים את כל התקיעות. מדוע? שהרי כדי להתרגל ל-4 שניות, צריך למעשה, יש עיצה לכך, על ידי שסופרים, אדם לוקח שעון של סטופר וכדומה, והוא רואה כמה זמן לוקח לו לספור בראש עד שהוא מגיע ל-4 שניות. לדוגמה, יש כאלו שהם סופרים בראש 1, 2, 3, במוח, עד 5, 6, מגיע 4 שניות. אז הוא יודע שזמן של תקיעה זה 6 שניות. הוא יכול לעשות גם אותו דבר לפחות, ש3, הוא סופר עד 3 עד 4, זה 2 שניות, חצי מהזמן. ולכן אפשר למעשה לספור בראש ולדעת כמה זמן כדי לצאת את כל שלא יהיה, או שהתקיעה לא תהיה קצרה מדי. והמצב כזה, גם אם הערכנו קצת בשברים או בתרועה, אז ברגע שהתקיעה היא ארוכה, אנחנו לא נכנסים לחששות וספקות הלכתיים בדין התקיעה. ולכן מאוד מאוד מומלץ לא לתקוע פחות מ3.5-4 שניות. שהתקיעה למעלה היא לא פוסלת, היא רק מעודרת. התקיעה למטה, כמה שהיא קצרה, היא עלולה לפסול את התקיעות. דבר מאוד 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 חשוב. ההמחשה, ישנם עוד סוגים וצורות כיצד לקיים את מצוות התקיעה של השברים, של התרועה. יש הרבה מנהגים, כל מנהג הוא מנהג קדוש ומסורת מקדמונים, ולכל קהילה יש ללכת אחרי המסורת המקובלת בידיהם, מרבותיהם ומאבותיהם. ולכן, הלימוד ההלכתי הוא לא כיצד כל אחד צריך לנהוג, אלא הלימוד ההלכתי הוא כיצד והזמן שמפיקים את הקולות על פי ההלכה. אבל ישנם עוד צורות כיצד למעשה להפיק את השבר ואת את הקולות למיניהם, וכל אחד יעשה כמנהג אבותיו ורבותיו. דבר החשוב הבא הוא כשרות השופר. היות והשופר לא נמצא על הבהמה בצורה כזאת, בצורה מעובדת, בצורה יפה. השופר נמצא על הבהמה בצורה שהיא לא מעובדת, בצורה כזאת. ואז למעשה, מה עושה היצרן של השופר? הוא לוקח את השופר הזה, מחמם את השופר. ברגע שהוא מחמם, השופר נהיה רך, ועל ידי פרס, על ידי לחץ, בכל מיני אביזרים אמצעיים, הוא מקופף את השופר, ואז השופר נהפך, והוא מלטש את השופר, ואז השופר נהפך לשופר בצורה כזאת, או איזה צורה שהוא רוצה, הוא יכול להקם את השופר לכל מיני הכיוונים. מה קורה? יש לנו פעמים חורים, זדקים, שהם פוסלים את השופר למאדרין. השופר פסול. מה עושה היצרן? שהוא לא יראה שמיים. הוא לוקח חומר וסותם אותו. כל מיני דבקים למיניהם, והשופר פסול. לכן, הכרחי לקנות את השופר רק ממקום שיש לו הכשר מעודר. דבר נוסף, אם אדם יש לו שופר שהוא כבר קנה, שייתן למומחה שיודע לבדוק ולזהות האם יש פה דבקים, או השופר כשר, או השופר פסול. חור קטן, סדק קטן, עלול לפסול את השופר. אחסון השופר. שופר יכול להחזיק עשרות שנים והרבה יותר, בתנאי שהוא במקום מעוברר.
הוא לא במקום סגור או נמצא בניילון. ולכן ראוי ומומלץ למעשה לחסן את השופר בצורה מעובררת, בצורה שאינה סותמת אותו, ולא לנקות את השופר עם מים, שהמים הם עלולים להטליע וכדומה. אם רוצים להוציא את הריח וכדומה, אפשר להשתמש עם אלכוהול, שלמעשה אלכוהול למעשה מתנדף, ולהשאיר את השופר באופן מעוברר, כדי שלא יתקלקל. כבר היו דברים מעולם, שופרות חדשים, שסגרו את זה לא כמו שצריך, מקומות סגורים, הם פשוט התליעו והתקלקלו. הקשבור יעזור, שנזכה לתקיעה הגדולה של משיח צדקנו, תקע בשואף הגודל, ונזכה לחיים טובים, ארוכים ולשלם.